ספרים רבותיי, ספרים, נדבר עכשיו על רומן חדש, רומן פרוע של הסופר והאומן יוסי וקסמן. כמו הליצן מהשיר של פורים הוא שם הספר שהופיע בהוצאת קטרזיס, ועל הכריכה שלו צבעוניות שמופיעה על בגדים של ליצנים, צהוב, ירוק, אדום, כחול. הגיבור של הספר הזה הוא גבריאל, וכך מתחיל הספר. היה יום צהוב, שרבי, אפילו שהסתיו כבר הגיע. אבק דק שימה את עיניי, עורבים חגו בשמיים המעוננים במעגלים של רוע, ונחליאלים זרים שלא קיבלו רישיונות עבודה התחבאו מפניהם. למרות השרב לבשתי את מעיל הרוח שלי, אני נוטה שלא להאמין לחזאים ולפוליטיקאים, הרי לעולם אין לדעת מתי יתהפך מזג האוויר וגשם יותח בראשי. אפשר לומר שהייתי חשדן כהרגלי. גם חיפשתי לי משהו להאחז בו, להישען עליו, רק שלא אשקע בדיכאון הזה שתמיד משתלט עליי בין העונות. ומצאתי, ועוד איך מצאתי. בחנייה שלפני המרכז המסחרי כבר חשתי בריח ההוא הדמוני, שהיה מטלטל וסוחף אותי אל הזיכרונות הישנים שהתעוררו בי כנגד רצוני. הלכה שם גברת אחת זקנה, והלך שם הריח שלה, שלחד אותי, משך אותי אליה, הזכיר לי בסמים ישנים של נשים שאהבתי. אבל מי התחננתי לדעת? תגידו לי מי? אך הם היו שקטים ולא ענו לי, כיוונו אותי ללכת אחריה כאילו הייתי מריונטה בתיאטרון הבובות שלהם. פתאום הם התלקחו והתחילו להטיף לי, חתיכת סוטה אתה, לך תמצא לך מישהי בגיל שלך להתעלק עליה. ואני קיללתי, לכו תריחו גז. כבר הרחנו גבריאל, הם צחקו לי לפני 1,000,000 שנה. זה הרג אותנו, יאללה יאללה, צעקתי עליהם. לא הייתה לי סבלנות. האישה ירדה ברחוב הנוקמים הזקנה שלי, ומשם פנתה לרחוב החומלים, נכנסה לכניסה א' בבלוק מספר 19, ועלתה קומה אחת ושנייה ושלישית, עליתי אחריה. היא נאנחה, אך זו. לבסוף הניחה את סל הקליות על המחצלת שבכניסה לדירתה, פתחה את הדלת, נכנסה פנימה בלי שסגרה אותה, והלכה למטבח שבקצה הפרוזדור. אני נכנסתי בעקבותיה, והתחבאתי בארון של המתעתעים שבכניסה. זאת פתיחת הספר. שלום יוסי וקסמן. שלום ציפי. העיר שבה מתרחש הספר שלך מחולקת לשניים. עיר עילית שהיא מטופחת ושולטת, ועיר תחתית נשלטת, מוזנחת. העיר העילית והעיר התחתית זה בעצם משל. אז מה הנמשל, גם ברמה הפרטית וגם ברמה הלאומית? אני חושב שזה יפה שמה, באמת יש כאן משל ונמשל שהם גם פרטיים וגם לאומיים, כי אני חושב שהמצב של הספר הוא לא רק מצב פוליטי, אלא גם מצב נפשי. ואני חושב שהמצב שלנו כהוויה ציונית, בתקופה שהיא קצת מתערערת לנו, אנחנו בעצמנו במין הוויה כזאת שהיא לא רק פוליטית, אלא גם נפשית. והעיר עילית, כלומר, בוא נגיד, זה השווים והשווים פחות. אלה שגרים בעיר הלמעלה, שהכל נהדר והרחובות נקים ומסודרים, ואלה שגרים למטה, שהכל מוזנח והרוס ומנותץ, ואחרי הפצצות, ונשלטים על ידי איזשהו משטר צבאי, שכמובן הוא מהעיר העילית. אז זה ברור שזה המשל, אבל אני חושב שזה גם המשל היהודי, כי האנשים האלה שכל הזמן נמצאים במוח של גבי, כמו שאת הקראת, אלה בעצם, הוא קורא להם הדודים היהודים, הוא לאט לאט מבין, תוך כדי האודיסאה שלו, שאלה בעצם הדודים, את יודעת, אבותינו, חז"לינו, מה שאומרים, שבעצם מעמידים אותו במצב הנפשי היהודי. וכמה טרגי, הספר הזה נכתב לפני הרבה שנים, ושכתבתי אותו הרבה שנים, וגם הוא יצא, כלומר, הוא נשלח לעריכה בכלל עוד לפני המלחמה. וכמה טרגי שאנחנו בעצמנו היום הגענו למצב היהודי. אני חושב שאנחנו כולנו כרגע ישראלים שהם במצב היהודי, במצב הנפשי היהודי. ולספר שלך קוראים כמו הליצן מהשיר של פורים. ליצן הוא איש מחופש שאמור להצחיק, הוא מגיע עם בלונים, אבל כולנו גם מכירים פוביה מליצנים. אז בעיניך סופרים, משוררים, הם גם קצת ליצנים? ברור, אני תמיד כשאני מתראיין בעיתונות או כשאני שואלים אותי, תמיד אני מרגיש כמו ליצן. ואני חושב שזה גם מאוד הגיוני, כי זה כמו ליצן החצר שמותר לו להגיד הכל. כי הליצן, אתה בסדר, ממילא הוא ליצן, וכל מה שהוא יגיד, אף אחד זה לא ישפיע עליו, או לא יקרו דברים כתוצאה מהדיבורים שלו. אז אני חושב שגם אנחנו, אני רואה את עצמי כאומן וכסופר, בפירוש כליצן. תמיד אני מרגיש ככה, זה לפעמים קשה, אבל אני חושב שזאת עמדה שבסך הכל עמדה נוחה.
ככה אני רואה את זה. כלומר, בלונים וצבעים, אבל מאחור יש סכינים, ויש מסרגות, ויש שוטים, ויש הקרבים, וכל מה שצריך יש מאחורי הבלונים והצבעים והקרקס הנודד שאני מביא איתי לכל מקום. והזקנה עם הריח, אני לא אעשה לך ספוילר, לא אספר מה גבי עושה לה, היא גרה ברחוב החומלים, פינת רחוב הנוקמים, כידוע חמלה ונקמה עם הפכים. ולגיבור שלך קוראים גבריאל כשם המלאך, אבל גבריאל הוא רוצח. אמרתי רוצח, הוא חתיכת שטן, ועוד איזה שטן. נכון, נכון. כי בוא נגיד ככה, כי לליצן מותר הכל. כלומר, הליצן הזה, אם אני מדבר על המצב הנפשי הישראלי, ציוני, יהודי, אני חושב שאנחנו במצב הזה. אנחנו כל הזמן לא יודעים, אנחנו סתמים, אנחנו טובים, אנחנו במצב כל כך קשה. כלומר, אתה מצד אחד רואה מה שאנחנו מעוללים. מצד שני, אנחנו לא יכולים לשכוח מה שעוללו לנו. אנחנו בסיטואציה, אני חושב, מבחינת עם, לא יודע אם היה עם שעמד בסיטואציה כל כך קשה. אני כרגע לא נותן ציונים ולא מחליט מטוב ומרע. אני מדבר כרגע על הסיטואציה שבה אנחנו נמצאים. ואני חושב שזו הסיטואציה הזו של גבריאל, שהוא מצד אחד שטן, מצד שני הוא מחפש חמלה. הוא מחפש את האימהות, הוא מחפש אימא, הוא מחפש ידידות, הוא מחפש אהבה, הוא קשה לו למצוא את זה. הוא מחפש את המשיח בסוף הספר, המשיח שבא בצורה של דוכיפת. אז זה הליצן, זה המצב שלנו, לדעתי זה המצב הנפשי כרגע של כולנו. ככה אני רואה את זה. כל דבר אפשר לראות כמובן דרך משלים ודרך השתקפויות, אבל אני חושב שזה די קרוב לזה. כלומר, יש לנו את היהדות, את היהודים, את המצב הזה שאנחנו בחוץ לארץ צריכים להחביא את הכיפה, להוריד את המגן דוד ולהפסיק לדבר בעברית. זו סיטואציה שהיא כל כך קשה, שאני זוכר שפעם הייתי באוסטריה באיזה אוספיס. מישהו פתאום בא אליי ואמר לי, בלחש קוראים לי כהן. כאילו אמרתי, מה? אז קוראים לך כהן, אז מה? כאילו שאנחנו חיים ב-33, אז קוראים לך כהן, אז מה? פתאום אני אומר, אללה, אנחנו נגרנו למצב שאנחנו צריכים להגיד, בלחש קוראים לי כהן. ואתה הרמת לי להנחתה לשאלה האחרונה שלי, הזכרת דוכיפת. יש המון ציפורים בספר שלך, כבר מהעמוד הראשון שלו. מה הן מסמלות הציפורים עבורך? הציפורים, דרך אגב, נורא חשוב לי לספר שאני בעצם ימים אלה מציג תערוכת יחיד במוזיאון ינקו דדה בעינות, ששם יש משוררים וציפורים. והציפורים האלה, כלומר, מה שעשיתי, יש שם תמונת מחזור של משוררים וסופרים ישראלים ויהודים שמתו. רובם ישראלים, זה מרחל המשוררת וברנר וביאליק עם הציפורה הנחמדת, לכל אחד את הציפורה שלו, הציפורה הטריבוט שלו, הסמל שמסמל אותו. ופתאום אני חשבתי, אלה בעצם הדודים היהודים שלנו. והציפורים הם כמובן הדרך שבה אנחנו רואים את חיינו כאן. אני זוכר שכשהגענו לכיתה א', קיבלנו את מקראות ישראל, בפרק הראשון הוא כמובן הגיע סתיו כי זה ספטמבר, והציפור הראשונה זה נחליאלי. והציפורים האלה מסמלות בעיניי את עונות השנה, את המחזוריות, את המדינה. כלומר, הדוכיפת מגיעה בקיץ, הדוכיפת מגיעה בבוא החום, נותנת קצת אופטימיות, אז אולי המשיח. כלומר, זה המצב של הספר. המצב של הספר הוא מין מצב כזה מעורבב, ישראלי-יהודי, שמצד אחד יש את הציפורים הארץ-ישראליות, את מקראות ישראל, הייתי אומר אפילו, כי ככה גבי רואה את הכל, הוא רואה את העולם באופן ילדי, וככה גם, אני חושב שאני כתבתי את הספר, וגם התערוכה, שהיא ממש כאילו משולבת. בהתחלה חשבנו לשלב את הדמויות עם הציפורים בספר, אבל החלטנו בסוף לנתק, כי זה היה כבר too much, אבל אני בפירוש רואה שככה, זה הסיטואציה. אנחנו במצב שעונות השנה התערבבו לנו, הדוכיפת הגיעה לא בזמן, ונחליאלי בורח לא בזמן. אני מרגיש ככה בכל אופן, אני לא יכול שלא, כלומר, אתה מדבר ומדבר וישר חושב על אלה שנמצאים שם במנהרות, ולחיילים שנמצאים בין ההריסות. זה משהו שהוא סיטואציה מאוד קשה. זה הספר, אלגיה ובוא נגיד וקינה על עונות השנה שהתברברו לנו.
ואתה נכנס כאן לתוך שורה מאוד נכבדה של יוצרים שכתבו על ציפורים, ביאליק ואיציק מנגר ותרצה אתר, שירים על נחליאלי ועל כן לציפור ועל טווס הזהב. יש המון המון ציפורים בספרות ובשירה. ואני רוצה מאוד להודות לך, יוסי וקסמן. הספר נקרא כמו הליצן מהשיר של פורים. שבת שלום יוסי. שבת שלום ציפי, תודה רבה, שיגיעו בחזרה כולם. אמן, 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 אמן.